first year of high school is the most exciting year in every teenager's life. How can you see into my eyes? But when your high school holds a dark secret and horror crawls beneath the surface, Memore ego sum pro tempore ut eram ingitus in cura. This year could be the year you die or live forever. אסור לנו להתאהב. זה הורג אותנו. Dory Media Darset Productions presents the next episode in the Vampire Human Wars. And you thought your high school is a nightmare. Split is a nightmare. ברצוני לברך את כולנו ביום הראשון בתיכון גריק. ואן חייבת לי תשובה. מה הייתה השאלה? אני ועד ביחד. מה? הגעתי לבית ספר שלכם כי יש לי משימה. פתאום אני חושב שאולי אתה הבן אדם. אתה רוצה שאני אגרום לאלה שאני מתאהב בך? כן. למה? בנות מאמינות ומקשיבות למישהו שהן מאוהבות. עכשיו תגיד לי שאם אני אגרום לאלה להתאהב בך, זה יציל את העולם. נכון. יש חצוי נוסף, ואני צריך שתמצא לי אותו ותביא לי אותו הנה. הזמן שלי עוזל, והנבואה לועשת דם חדש. ניר פדית? חצויה. בין מה למה? חצי אנושית וחצי הרפד. הוא יפגע בך, את לא מבינה שהוא יפגע בך? אני מבין. מה אתה מבין? שאת לא יודעת מה קורה. שאם אני הייתי את, אז הייתי צריך עכשיו רק דבר אחד. מה? הייתי מחפש תשובות. מה שאני הולך להגיד לך, ישמע לך קצת פסיכי, אבל את חייבת להאמין לי, אוקיי? לי הוא לא מה שאנחנו חושבים שהוא. אתה כבר אמרת, אבל... הוא הרפד. כמו הפשחון, תבין. ברגע שאני אחשוד אפילו שאתה מסכן אותי, אני אמצא דרך להשתיק אותך, ברור? אני רוצה שתגיד לי שזה סתם, שאני חולמת, שאין דברים כאלה. מבין מה זה אומר? כאוס, כאוס מוחלט!